עכשיו לקסם שקורה כל יום מחדש בבית הקפה שבמרכז שלווה בירושלים, זה שמשלב את החניכים, צעירים עם מוגבלויות בצוות העובדים. אומר מבשל, תהילה ממלצרת ויאיר, שכולנו מכירים אותו כמתופף בלהקת שלווה, חולם לשרת לקוחות על הבר ואומר לרעות ברזילי, אני רוצה להתקדם בחיים שלי ואני גם מסוגל. קפה חם במיוחד, התחקיר של שי זילברמן, הנה. יאללה, נתחיל לעבוד? כן. יאללה. איפה הסינר? כשעומר מגיע לבית הקפה, אפשר להגיד רשמית שהמשמרת התחילה. איפה, תראו מי הגיע? עומר! כמו בכל יום בשנה האחרונה, הוא ניגש לעמדה שלו. בלי לבזבז יותר מדי זמן, הוא מתחיל במשימות הבוקר. מה צריך לעשות? פשטה. לסיכול. מה עוד אתה עושה פה? הפתיות, גם לרסל. כל יום? כן. אין לי חרוש. עומר, אז אחרי שאתה מסיים את הפסטות וסידרת הכל בקופסאות, בסדר, במסודר, תבוא אליי, אני צריך שתעזור לנו בחוץ. עומר, מ-8 בבוקר עובד, עד 2:30 בצהריים, בלי הפסקה אחת. זה הלב והנשמה, הלב הפועם. כולנו האיברים, אבל עומר זה הלב. ובאמת עומר בן ה-22, למרות נסיבות החיים המורכבות שלו, תמיד מחייך. הוא נולד עם תסמונת דאון, הוריו הביולוגים לא יכלו לגדל אותו, כבר בגיל חצי שנה הוא נמסר למשפחה מאמצת. הוא למד בבית ספר מיוחד, ולקח לו שנים עד שהצליח לרכוש מיומנויות בסיסיות, עד שמצא את הדרך שלו להיות עצמאי. מה קשה לך יותר מאחרים? לכרוא. רשבון, אני לא יודע. עומר, מאוד מתקשה לעבוד לבד, לא מבחינת השגחה, אלא שאין סביבו אנשים. אוהב שמדברים איתו, ואוהב לשמוע שירים. איזה שירים אתה, של מי אתה אוהב? נועה קירן. נועה קירן. איבא מרגי. נכון, אני יודע הכל. יש לי את עצמי. נשים בצל, פטריות ורגליות שלי. 34 מחכים לאוכל שלהם, בוא נוציא. שלום. זה תמיד מרגיש לי כשעומר יוצא החוצה לפלור, כמו סלב שמתהלך בתוך המסעדה. כולם מתלחששים כזה ביניהם, מסתכלים, מעניינים. לרוב אני רואה תגובות של חיוכים. באופן טבעי יש אנשים שנרתעים. לפעמים זה קצת מפחיד, אבל נראה לי שבסוף זה משמח את כולם לדעת שכולם יכולים לעבוד ולהתפרנס. בוא נמרח את השמן זית, כמו שאתה יודע מסביב. הוא מקבל משכורת, נכון? חד משמעית. מצפה מעומר כמו כולם. קצת ניקיון כללי, בסדר? בסדר. עומר הוא לא המיוחד היחיד. גם בקפה שלווה שבו התחיל המיזם החברתי הזה, ישנם 5 עובדים עם צרכים מיוחדים. אחת מהם היא תהילה, שהתחילה לעבוד לפני 3 חודשים. את רוצה כבר לקחת אותם? כן. יש לי תסמונת דאון, אבל לא קשה לי כלום. אני ממלא בקבוקי מים, ועושה פוליסת קום. כשנכנסת בפעם הראשונה לבית הקפה, פחדת קצת? קצת. איך אני אעבוד ומישהו שיאהב אותי. אבל אני מסוגלת. הנה. כן. שלכם. תהילה בעצם עושה הכל מהכל. היא מאוד טובה ביחסי... מרימה פה את המורל. טעים לך פה? מאוד, האוכל ממש טעים. כן, זה אנחנו עושים את זה. זה ממש בית קפה לכל דבר. אם היא לא מספיק טובה, היא לא תהיה. לא, לא. היחס פה הוא יחס כמו לכלל העובדים. כשעושים משהו לא טוב, אז ננזפים. וכמובן שדברים טובים, אז מקבלים פידבק חיובי. היי. בסדר, נשמע חיים. נכון שדודה שלך שרופה עלייך? כן. נכון שחיים של דודה? כן. חיים שלי. בשביל המשפחה של תהילה לראות אותו עם סינר ומגש זו התגשמות של חלום. בין 7 אחים,
הזאת, וכשנולדה לפני 24 שנה, הם לא יכלו לדמיין שהיום הזה יגיע. עד כמה זה מפחיד לשחרר אותה לחיים העצמאיים? זה מאוד מפחיד. לא בגלל שתהילה לא מסוגלת, אלא בגלל איך שהעולם הזה רואה את הילדים עם הצרכים המיוחדים. לא תמיד העולם שלנו יודע להסתכל בצורה סובלנית ולקבל את השונה. זאת אומרת, יש רגעים, למשל, בעבודה, שהיא אמרה, די, נמאס לי, אני לא רוצה. תהילה היה לה מאוד קשה בהתחלה להכיר אנשים חדשים, היא מאוד חששה, ואיך זה יעבוד, והם יקבלו אותי, והם יבינו מה אני צריכה, ויתנו לי את הזמן שאני צריכה להירגע. בסדר, לא מבטרים לה, לא, מה פתאום, אין דבר כזה. מה את לוקחת את זה עכשיו? העובדים המיוחדים של בתי הקפה האלה הם חניכים של ארגון שלווה. עמותה שמלווה בעלי צרכים מיוחדים מגיל ינקות ועד הרגע שבו הם כבר יכולים לצאת, לפחות חלקית, לעולם הגדול. עמותת שלווה מכשירה אותם בתחומים כמו בישול ואומנות ומסייעת להם להשתלב בדיור העצמאי. אז בואו חבר, בואו תשבו פה. השבוע הצטרפנו למפגש של המחזור האחרון שסיים קורס בישול, רגע לפני שהם יוצאים לרעיונות עבודה. תאמינו בעצמכם ותהיו מי שאתם. אתם יודעים שאתם טובים ואתם תותחים. בואו ננסה לזכר מה למדנו. למדתם איך לחתוך. איך להכין קינוחים? להכין קינוחים, כן. אתמול לדוגמה, הכנתי מקרוני חלבי. אני התקדמתי הרבה, למדתי הרבה בתקופה הזאת. אני עוזרת לאמא שלי לבשל. ואני עוזרת לה לקלף. שלום. מה קורה, אבי? מה קורה? מי שמקבל אדם כזה לעבודה, לא מקבל רק את האדם בעבודתו, הוא מקבל ערך מוסף מדהים. עד כמה היום יש מספיק עסקים שמשתפים עם זה פעולה? אנחנו קוראים לעוד ונשמח לשמוע מעסקים שמעוניינים לעזור לנו בנושא, נצטרך יותר. אני אגיד לך כמה, אני אסיים מחר, הולכים אותי לאחר לעבודה, בחוץ, אני מתחיל לעבודה חדשה. בהצלחה. כן, יאיר בן ה-32 בטוח שיקבלו אותו לעבודה. בכל זאת, יש לו סוג של יתרון. הוא אחד הכוכבים של להקת שלווה שהשתתפה בתוכנית הכוכב הבא לאירוויזיון. איתה הוא הגיע לשיאים יוצאי דופן. הזרקורים לא מספיק לו. הוא בונה על קריירה נוספת, והיום הוא בא למפגש ראשון עם הבוס במסעדת נאיה. אני רוצה... אני נוסע עצמאי. אתה נוסע עם עוד? כן. יש לך ניסיון? יש לי ניסיון על הביסול. נכיר את העמדות, נכיר את מה שאנחנו עושים כאן. בסדר. בבקשה. אני יודע מה זה מסקוט. אני יודע... חשבת פעם שתהיה לך עבודה, שתהיה לך כסף משלך? התשובה היא כן, אני רוצה להתקדם בחיים שלי. לא להיות רק בתוך שלווה. כן. אני יכול לעשות את זה. זה יהיה לי מלא זמן. כן. בזמן שאין הופעות, אז יש לי זמן לעבוד כפה. זה המטבח של נאיה. מגיל אפס, כל דבר שחלתי לקדם אותו, קידמתי אותו. כדי שיגיע למה שהוא הגיע היום, כדי שיהיה הכי קרוב לבן אדם רגיל. זו העמדה שנקראת עמדת הווק. זו העמדה שבה אנחנו מכינים את הסושי. מה התנאים שצריכים לקרות כדי שהוא יחזיק מעמד פה בעבודה במשך תקופה ארוכה? מילה אחת, אהבה. ברגע שיודעים לך. סבלנות, אני מניחה. סבלנות. המון סבלנות. והמון סבלנות. אין מה לעשות. אני מרגיש מוכן לעבוד פה. כן? מצוין, אני גם חושב כך. במקרה של החבר'ה האלה, כל הקלישאות נכונות. קבלת השונה, ערבות הדדית והאכלה. הם בעצם הבסיס והדרך היחידה שבה ימצאו משמעות לקום בבוקר, שבה יזכו לחיים מלאים. יש לך עוד חלומות לעתיד? להתחתן. אני עושה אהבה. אני עושה חברה. את אומרת שלום לחברים? כן. עוד כמה שנים אני רוצה להיות זמרת. ולעבודה זמנית. בינתיים. מרצון.